מה זה פעמונים בשבילך? מה מייחד בעינייך את העשייה של פעמונים? באילו קשיים או אתגרים את נתקלת? מה הרגשה הייתה אתה חוזר הביתה בסוף ההתנדבות או יום העבודה? שלום לכולם. שלום. שלום. שומעים? כן. יאללה. שאלה ראשונה זה, מה זה פעמונים בשבילך? אני חושב שפעמונים זה קודם כל קבוצה גדולה של אנשים שבאמת באים לעשות טוב ולעזור, שלא על מנת לקבל תמורה. זה החיים. פעמונים זה לפני הכל פלא. זה אסופה ענקית של אנשים ממיליון מקומות, דעות, מחשבות, שכולם פועלים למטרה אחת, וזה לעזור למשפחות בישראל. איש השפיות במציאות הישראלית. ציטול השכמה, וזה גם הצלה. כי היום אולי 3 שנים או 2.5 אחרי שסיימתי את הליווי בפעמונים, אני בפירוש יכול בפרספקטיבה להגיד שמצילו לי את החיים. מה מייחד בעינייך את העשייה של פעמונים? ההון האנושי. אין דברים כאלה בשום מקום אחר. האמונה הבסיסית שיש בכל אחד ואחד מהעובדים והמתנדבים, שכל אחד סביבנו יכול לקחת אחריות על החיים שלו, על החיים הכלכליים שלו. דרך ארוכה. זה לא זבנג וגמרנו, זה לא איזה משהו קצר טווח שאתה רואה חיוך של ילדים ששמחים על זה שעזרת להם באיזה משהו נקודתי. יש כאן סיפוק ארוך טווח, אבל הוא בעיניי תהליך הרבה יותר עמוק ככה ומשמעותי. באמת באים לתת חכות ולא דגים, באים לתת את המיומנויות, איך להתנהל כלכלית. אז אין משהו, נוסחה, פתרון בית ספר אחד שהוא טוב לכל המשפחות. כל משפחה זה סיפור מחדש, זה היכרות חדשה, זה בעיות אחרות, זה התמודדות, זה צורת התייחסות שונה למשפחות השונות. מאוד מיוחד, מאוד מגוון, מאוד מעניין. איך מצליחים לשלב יחד התנדבות עם עבודה ומשפחה? אפשר היה לשאול את זה גם בלי ההתנדבות, רק איך משלבים משפחה ועבודה, זה כבר אתגר בפני עצמו. שאלת מיליון דולר. אז זה לא פשוט, ולומדים את זה בדרך. אני בעיקר מבינה שזה צריך לעבוד לי לאורך זמן. אז יש את העבודה שאני באמת מתוגמלת עליה. ויש את הדברים שאני עושה בשביל הלב, ופעמונים זה לגמרי בשביל הלב. בהתחלה באמת צריך יותר להשקיע בשילוב בין השניים. אבל ברגע שמרגישים יותר בטוח ומנוסים בהתנדבות, אז אפשר לשלב, אפשר למצוא את הזמן הפנוי, וגם כשהוא לא תמיד פנוי, כי הרווח הוא גדול ומשמעותי. אני פנסיונר, גם התדירות שהיא בהחלט נשלטת ומבוסתת, גם העניין והגיוון, עושים את זה למשהו שהוא מאוד קל להשתלבות עם כל העשייה האחרת. גם עם משפחה, גם עם כל העיסוקים האחרים באשר הם. זה הכל עניין של סדרי עדיפויות. אני חושבת שגם אנחנו נותנים הרבה ערך לילדים שהם רואים אותנו מתנדבים, ואני חושבת שזה גם חוסך לי הרבה רגשי אשם כשאני לא איתם. איזה חוויה מיוחדת זכורה לך במיוחד? באחת המשפחות שבתחילת הדרך דיברו בשני קולות בתוך המשפחה. הבעל דיבר בקול אחד, האישה דיברה בקול אחד. היה קשה מאוד לחבר אותם. איפשהו באמצע דרך איזה ערב הרגשתי שהם הפכו ליחידה כלכלית אחת, ליחידה שחושבת ביחד, שמגבה אחד את השני, שתומכת אחד בשני, לא במקום הוויכוחים והערות מקודם. באחת הדרכות הדרכתי קבוצה של בני נוער, כיתת י' ב' בנים, קבוצה מאתגרת. דיברנו על כמה אנחנו מוציאים במקולת בבית ספר, על שתייה, על פחית, על פיצה או משהו כזה, ודיברנו על זה שבעצם הם מוציאים לא מעט בסופו של דבר, 10 שקלים ביום, 40 שקלים בשבוע, 160 שקלים בחודש, 1,600 בשנה. יושב לידי אחד הבחורים, אני רואה שככה הגלגלים שלו עובדים בראש, הוא אומר לי, תקשיבי,
אם אני מפסיק לעשן היום, אני תוך שנה קונה אופנוע. עכשיו, לא רציתי להגיד לו מה יותר מסוכן פה, הסיגריות או האופנוע, אבל הבנתי שפתאום ככה נפל לו הסימון, והוא פתאום מתחיל לתכנן ולחשוב קדימה. אחת המשמעותיות הייתה שצלצלה אליי בחורה שליוויתי, שחיה לבד. כעבור כשנה, וסיפרה לי בהתרגשות רבה את הדרך שהיא עשתה, את היכולת שלה להחליף עבודה ולהגדיל את ההכנסה, את היכולת שלה להגדיל את החיסכון. אבל הכי עשה לי את זה, זה הקול שלה. הביטחון שהיה לה שם. הצלחנו ליצור קרן למשפחה. המשפחה יכלה להחזיר חובות לבני משפחה וחברים. הם הפסיקו להשתייע בהורים בתקציב החודשי שלהם. זה נתן לאותה משפחה, אני חושב, את הסיפוק הכי גדול. באילו קשיים או אתגרים את נתקלת ואיך מתמודדים? הרצון לבוא ולתת במיידי ולמצוא את הפתרון הכי של הכאן ועכשיו, ולא תמיד זה אפשרי. הרבה פעמים שמשפחות מעלות סוגיות, ומתוך מקום שבאים להתייעץ איתי, ואז אני ככה יותר מדי לפעמים מזדהה, יותר מדי לוקחת את זה קשה, וההתמודדות זה פשוט לקחת נשימה עמוקה, להבין שבעצם זה המטרה שלשמה התכנסנו, ושהמקום שלי זה בעצם לעזור להם להתרומם ולא להיות בתוך הסיטואציה עצמה. מה ההרגשה הייתה אתה חוזר הביתה בסוף ההתנדבות או יום העבודה? זה ממלא בכל כך הרבה מובנים, למרות הקשיים הפיזיים והלוגיסטיקה וכל המורכבות. אבל יש בזה המון המון, זה נותן אנרגיה, זה ממלא באנרגיה. ההרגשה היא, אני יכול לתאר אותה רק כהתעלות הנפש. ההרגשה בסוף מפגש התנדבות לפעמים היא הרגשה של התמלאות ושמחה, ולפעמים היא הרגשה מעורבת של מחשבות של מי אני מתייעצת, מה צריך לעשות, איך למדייק את המשך התהליך. אבל בסופו של דבר זו הרגשה משמעותית. אני מרגישה כמו האייפון שלי, שאחרי לילה טוב של טעינה, המון המון אנרגיות אני מקבלת תמיד, לא משנה מה היה במפגש, וחכה לפעם הבאה, ממש ככה. איזה הצעה או טיפ יש לך למתנדבים ומתנדבות חדשים? תדעו לכם, שבעצם יש מאחוריכם ארגון שלם. יש את ראש הצוות, יש את ראש האזור, יש יועצים לתחומים שונים, ויש את ארגון פעמונים על כל המחלקות שלו, שעומדים מאחוריכם. אל תרגישו לבד, תשאלו ותבקשו עצה בכל בעיה שאתם נתקלים בה. העצה הכי טובה שאני יכול לתת למתנדבים שלנו זה תהנו. אני חושב שכדי לעשות דברים שמגיעים מהלב צריך ליהנות מהם. אז הרבה פעמים גם אנשים משתפים על חוויות, אגב די אינטימיות, מרגישים נוח בקבוצה, וגם מתייעצים. והרבה פעמים אני מגלה שלפעמים המשתתפים יכולים לתת עצות טובות אחד לשני, אפילו יותר טובות מהעצות שלי. לנשום עמוק, כי צריך את הנשימה הזאת לדרך המשותפת, וזה לא זבנג וגמרנו. ולזכור שגם אם היום או פגישה אחת הייתה קצת פחות, היא חלק מרצף של מפגשים שהמטרה שלהם בסוף תהיה מאוד משמעותית ומאוד טובה. לבוא עם לב רחב, לדעת להכיל את המשפחות. קחו את ההזדמנות ותשפיעו. לא רק על המודרכים, לא רק על המשפחה המלווה, אלא לכל הקרובים אליכם, כל מי שחשוב לכם, משפחה גרעינית, המשפחה המורחבת, חברים, עבודה, שכנים, באמת אלה כלים שהם כלים לחיים שיכולים לעזור לכל אחד ואחת. אני חושבת שצריך כל הזמן להסתכל על ההצלחות הקטנות, ותמיד להיות ערים לזה שכל אינטראקציה שיש לנו עם המשפחות שאנחנו ככה עובדים איתם, אנחנו איכשהו תורמים להם. לפעמים זה תהיינה הצלחות קטנות, אולי בהמשך הצלחות גדולות.
תישארו עם המוטיבציה. לאורך זמן תזכרו למה אתם פה, מה באתם לעשות, מה באתם לעזור למשפחה. תזכירו את זה לעצמכם, שימו לכם איזה פתק כזה תזכרו את זה גם כשאתם מרגישים שהמשפחה לא מיישמת וחזרה שני צעדים אחורה וכבר הם היו במקום יותר טוב ומה עכשיו הם הוציאו מלא כסף על איזה משהו שהם התכוונו לא להוציא יותר. תזכרו למה באתם. לסיום, מה תרצו לאחל למתנדב, מתנדבת שמתחיל או מתחילה בשבוע הבא? אז קודם כל ברוכים הבאים, אני מתרגשת כבר בשבילכם. אני חושבת שהולכת להיות לכם חוויה מדהימה, ובעצם אתם נכנסים פה למשפחה, ומשפחה שמרגישים בנוח, לא משפחה... אז שיהיה בהצלחה. מהניסיון האישי שלי, ההתנדבות בפעמונים נותנת הרבה מאוד כוח למתנדב. בזה שאתה עוזר למישהו, אתה מקבל יותר ממה שאתה משקיע. זאת הרגשת התרוממות רוח שאתה מרגיש, ואני מאחל לכם שתרגישו גם אתם אותה. אני לא חושב שאתם מבינים איזה הבדל אתם הולכים לעשות בחיים של האנשים. ההבדל הוא אדיר, ואתם גם, בהרבה מובנים, אתם לא תדעו באמת, עד הסוף, עד לעומק, את האפקט שלכם. אז בהרבה מובנים אני גם מקנא בכם, ואני גם שמח שאתם עושים את המסלול הזה. עלו והצליחו.